שימושים לחיה הזאת שאנשים לא מכירים. דרך אגב, יש המון סוגים של תולעים. ומשתמשים בכל מיני שימושים שונים, אנחנו כרגע משתמשים, הם עוד לא הגיעו לחדרות. זה בסדר. אוקיי. פביו, פה זה נייר, זה מלא תולעים. כן, עכשיו, ממה אפשר לעשות בעצם הומוס? מכל דבר שהמקור שלו הוא אורגני, לאו דווקא מזבל. הם אוכלים הכל. אנחנו יכולים לקחת שאריות של אוכל מחדר האוכל וגם לעשות את אותו תהליך. נייר גרוש של בית ספר. נייר, כל דבר, הנה יש פה נייר. נייר גם הם... עשינו ניסויים כל כאלה. דבר כן, אבל שהמקור שלו אורגני, והכי חשוב שלא יכיל חומרים כימיים. המתחם הזה, כל מה שאנחנו עושים, יש לנו אישור של חברה שנקראת אגריור. אגריור זו חברה בארץ שנותנת אישורים לתוצרת אורגנית. זאת אומרת, התוצרת שלנו פה היא תוצרת אורגנית לכל דבר. כל מגדל אורגני היום שרוצה להשתמש בדשן אורגני, קונה מאיתנו את הדשן. כי גם למי שמגדל ירקות או פירות אורגניים הוא חייב להשתמש בדשנים שגם להם יש אישור אורגני. יש המון קומפוסטים היום בשוק, אבל אין להם אישור אורגני, זאת אומרת, הם לא אורגניים לחלוטין. החומר הזה לא מכיל כימיקלים. עכשיו, מה המידע, מה הקנה מידה שלנו שהחומר הזה לא מכיל כימיקלים? כי הנוכחות הכי קטנה של חומר כימי בזבל הורגת אותם מיד. התולעים האלו לא יודעות לחיות עם חומרים כימיים. זאת אומרת, לכן גם היה לנו קל לקבל את האישור האורגני, כי הם הבינו שאם אנחנו מגדלים פה תולעים, סימן שאין פה בעצם כימיקלים. אז החומר הזה אורגני לחלוטין. ¿No viste algo copulando? No, no encuentro.